בית דגן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. בית דגן אהובים שלי, רגע לפני שבת תשובה, רגע לפני יום הכיפורים, ברגע הזה שכולנו פה נמצאים לפני החתימה, אני רוצה ככה שנעבור ביחד על שיעור תורה מאוד חשוב לי. שיעור תורה שאני למדתי אותו, ואני לומד אותו כל יום בחיים שלי. ואני רוצה להגיד לכם שהכנתי את השיעור הזה לכאן היום, אמרתי אני אגיד את המשפט הזה, אני לא אגיד את המשפט הזה. אבל לפני שאגיד את המשפט הזה, אור בוזגלו, מי זה הבחור הזה? מי זה מזמין השיעור? מי זה המזמין של השיעור? אור, אז אתה שפגשת אותי. אור, אני לא יודע מה רצית שאני אדבר היום. אולי כן רצית שאני אדבר על משהו. אולי כיוונת לאיזה נושא. כיוונת למשהו דרך אגב? אני אגיד לך על מה הכנתי היום נושא. אם לא כיוונת, אני אגיד לך על מה אני כיוונתי. אני כיוונתי על נושא היום ש... ייתן לי, לך, לכולנו פה תקווה, בימים שנראה שכבר אין תקווה. אני הכנתי פה נושא היום, שבנושא הזה שאני אדבר עליו, זה נושא שחוויתי אותו על בשרי, שאם לא הייתי יודע שזו האמת, לא הייתי דורש אותה, לא הייתי מדבר אותה. אני לא יודע באיזה מצב אתם נמצאים בחיים. אני יודע שאנחנו הולכים לשנה הזו להיחתם, אני לא יודע במה ועל מה ניחתם. רק אני יודע כל מה שלא ניחתם, איך נקבל את החתימה באהבה? הנה נלמד את השיעור הזה. כי לצערי, ומי שעוקב אחרי השיעורים שלי יודע, אסונות שפוקדים אותנו זה כבר לא בגדר נורמלי. היום דיברתי עם מבין דבר ואמר לי, שלפי צורת הנפילה של החיילת, אם היא הייתה עומדת מטר אחד אחורה, לא הרבה, 100 סנטימטר, מטר אחד אחורה, צעד גדול של אדם אחורה, ואז הייתה מאבדת הכרה, היא הייתה נופלת עדיין בתוך הרציף, ולא עם הראש לבין הרציף לרכבת. אני לא רוצה שתראו את הסרטון הזה. מחריד. אני גם איפה שיש לי כעס, אני לא שופט, על מי שהוציא את הסרטון ופרסם אותו. אם ההורים יראו את הסרטון הזה, זה בשבילי, זה יהיה צער גדול בשבילהם. לראות איך בחורה עומדת על רציף, מהבית הכרה, והראש לה נכנס בין הרציף לרכבת, והרכבת עוברת, לא ראיתי מימי דבר מחריד מזה. קהל קדוש, ילד על קורקינט, לא חזר הביתה. אתמול הייתי בשלושה הרצאות, בחורה צעירה בת 24 אומרת לי, אני אכנס לחופה בלי אבא. אין לי אבא. ברכסים בשעה 11:40 התחלתי שיעור אחרון. השיעור היה לי נשמת יצחק בן לאה ועוד כמה שמות. זה בחור על קטנוע שעשה תאונה מחרידה. ואחרי תפילות רבות לא שרד. אני לא יודע מה מצפה לכולנו עוד יום, עוד יומיים, מחר. אני לא יודע, החיים האלה הם כל כך דינמיים. הם כל כך, שאתה לא יודע מה מצפה עוד שנייה אחת. אתה מתכנן לך דברים שפתאום ברגע אחד התכנון הזה משתנה בשנייה. התכנון נעלם. אני לא יודע מה השם מתכנן לכולנו. אני יודע שעל פי מעשים טובים השם ישלם לנו טוב. אבל יש לנו ניסיונות בחיים. גם טובים עוברים ניסיונות. לפעמים תורה צדיק ורע לו רשע וטוב לו. זה להגדיל את הצדיק, זה הניסיונות שלו. השיעור היום יהיה... לא רק בשביל הצדיקים, בשבילנו הפשוטים. שאם יום אחד נעבור את הניסיון הזה, או נעבור כל ניסיון, שנעבור אותו בחיים. אתם פה שיושבים, תבואו להיכל הזה, תבכו לקדוש ברוך הוא על דבר אחד, אבא. זכה אותי במתנה אחת ממך, אני לא רוצה יותר. מתנה אחת. זכה אותי להיות יהודי מאמין. זכה אותי לדעת שכל מה שאתה עושה זה לטובתי.
לא משנה מה יהיה לכם או לא יהיה לכם, תרגישו תמיד שיהיה לכם. כי מי שיש לו אמונה, יש לו הכל. אומר רבנו בחיה, כותב יהודי, למה זקוק ביותר? יהודי, מה הוא צריך הכי הרבה? אומר רבנו בחיה בן פקודה, זקוק לביטחון באלוקיו בכל דרכיו. אם יש משהו שכל נערה וכל אחד גברת פה, בכל גיל, כל אח שלי שיושב כאן צריך, זה לדעת שהקדוש ברוך הוא לפתוח בו בכל זמן, בכל שנייה, בכל דרך שהוא מביא אותנו בה. אומר והבוטח בקדוש ברוך הוא, ביודעין שהוא יודע, שכל מה שהשם עושה איתו לטובתו עושה, וכל דרך אשר מובילו, היא דרך שאשר לטובתו. כל דרך שהשם מוביל אותך, גם לא נראה לך זה לטובתך, אתה עוד לא רואה את זה, זה לטובתך. היום הייתי בבית משפט המחוזי, בתל אביב, נתתי עדות על אדם מאוד יקר לנו באור יהודה, שאפילו לא ידעתי על מה הוא עצור שנה וחצי, לא ידעתי אפילו על מה. ואיתי היה מתוק מדבש, רבי אהרון לירן הצדיק, היה איתי שם. איזה מתוק הילד הזה, לא ילד, גבר מתוק. פשוט יש לו פנים של ילד, תינוק טהור, ככה אני מכנה אותו. ואני היום, היה לי שיחה איתו, הוא אמר לי, הרב, דע לך, אתה לא הראשון שאומר לי את זה, שכל מה שנראה קשה ורע היום, מתגלה בסוף שזה לטובת האדם. כל מה שנראה לך היום שזה גיהנום, נראה לך שזה מכה מהשם, נראה לך שוואו, למה השם עשה לי את זה? יום אחד אתה תצטער שאמרת את זה. יום אחד תתוודא ותגלה, שמה שהשם עשה איתך זה רק להפיל אותך, לפני שהוא מרים אותך, זהו. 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 מה, אני כבר חודש בבית, אני גמור, אני... יש לי מישהי באשקלון, חודש בבית, לא יצא לעבוד. חודש. למה השם עשה לי את זה? אמרתי לה, יכלת לעבוד בחודש הזה. אבל אם פעם אחת היית יוצאת עם האוטו באותו בוקר שאת בריאה לעבודה, ובלי כוונה מי שהיה עובר באדום ועד בירוק, עד צדיקה, היית נשארת על כיסא גלגלים כל החיים, אז את יושבת חודש בבית, על זה את בוכה? לא עדיף לשבת חודש? מאשר לשבת עד 120 שנה על כיסא שאין לך רגליים? את רואה מה הולך היום בחוץ? בואי תראי בטלגרם, בחדשות מפוצצים, תאונות דרכים כל דקה. בואו תראו, זקה, איחוד הצלה. כל דקה תאונות בארץ, כל שנייה. וזה מחריד מזה, וזה מת, וזה נגמר, וזה מצב אנוש, וזה ככה, וזה נכה, וזה פגיעה בראש, וזה... הקדוש ברוך הוא אמר, שב חודש! כי בגזר דין שלך, אתה עוד שבועיים אמור לצאת מהבית, להניע אותו, להגיע לאיזה צומת משוגע, עובר באדום, ואתה מת או נכה. שב בבית, שתוק! ואתה מקנטר עליו. אתה בא לך בטרוניות על השם. אומר רבנו בחיה, וזה הטובה שמטיב אדם לעצמו בחייו, שיודע שכל דרכיו שמוביל אותו הקדוש ברוך הוא, הם לטובתו בחייו. זה הכל בשבילך אני עושה. אם תהיה כפוי טובה, אני אשנה לך את זה, אני אחזיך כאילו את הטוב, אבל הטוב הזה יתגלה לך כרע, תיזהר. תיזהר. אומר, אין חשיבות לאדם בימי חייו יותר מאשר לסמוך עליו. על מי? על מלכותו יתברך. סמוך עליו. למה? אומר, דע לך, כל יום שאתה קם, ויש לך, אתה קם, תדע לך כל קימה שלך. הקדוש ברוך הוא עושה עמך חסד גדול. הוא עושה איתך חסד שהוא הקים אותך. אתה לא מבין את זה. ילד, לא נעשה לאבא שלו מה שאבא שלו ביקש, ישר מעניש אותו, סתירות, כפות, עמוד בפינה, אין יותר, לא תקבל, זהו, דה. 40 שנה היית נגדי, אומר השם, 40 שנה. לא נתתי לך פעם אחת סתירה. אז לפעמים נתן לך סתירה, מה קרה? מזה אתה בועט בי? גם הסתירה הזאת לטובתך, אני מנקה אותך וגם מטיב איתך, אני עושה לך שתי פעולות, יש משחת שיניים, גם וגם, גם משחת שיניים וגם מי פה, שתוק, אני עושה לך גם וגם, שתוק. גם מלבין אותך וגם עושה לך ריח טוב, אתה מסריח. שתוק. היום אנשים מתחתנים, אומר לך, זהו, אני עוד שנה יהיה אבא. מי אמר לך שתהיה אבא? משוגע. מי אמר לך שהחתונה תעבור בשלום ולא תשבור את הרגל, תשים... עכשיו חתן, שבר את הכוס, נכנס את הזכוכית לרגל. מי אתה יודע מה היה לך? הוא כבר מתכנן איזה ריקודים אני ארקוד, ומי ירים אותי לכתפיים. בסוף מרים אותך איש של מדה, השתבח שמדה משוגעת, מדה.
מה אתה מתכנן תכנונים? אתה, איפה אתה הולך? אתה, מה אתה? אתה בן שמיה, רואה שנתיים קדימה? יש לך עוד שתך, חמש דקות, מה? הוא מתכנן תכנונים, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתכנן? אתה מתכנן. אתה יודע מה יהיה איתך עוד דקה? אומר לכן, כשקם בבוקר, ישר יודע לקדוש ברוך הוא, שזה נס לקום בבוקר. אתה היית בגדר אחד קרקי שישי מת. אתה חושב שזה מובן מאליו לקום? לכן אומרת התורה הקדושה, הסעיף הכי חשוב ביהדות כלפי עצמך, תרחם על עצמך. ואיך תרחם על עצמך אומר? אם תבטח בקדוש ברוך הוא ולא תבטח בזולתך. לא, הכרתי איזה עשיר, הוא יעזור לי. הוא האחרון שיעזור לך. לא, הכרתי איזה מישהו, אמר לי, הוא יכיר לי מישהו, הוא יעשה לי חיבור. איזה חיבור. הוא יחשמל אותך, יא משוגע. לא, הכרתי מישהו, הוא יסדר אותי, זה, זהו, זה. וזה, מה זה, וזה, וזה, שמע, אתה וינטיל משוגע של אופניים, אתה צריך, אתה לא מאה. אתה סומך על בני אדם, יא משוגע? בני אדם זה הדבר הכי מאכזב שיש בכל העולם. חיות לא יאכזבו כמו בני אדם. אתה משוגע? הכלב שלך לא יסתכל על אשתך, חבר שלך כן. אתה משוגע? חבר שלך? חבר שלך יסתכל על אשתך. כלב בחיים לא. תרנגול, שאתה הולך לשחוט אותו, יצא מהגינה, יחזור לגינה בחזרה. והוא יודע שאתה לשחוט אותו, יחזור. אנשים לא. אומר לכן, ידע, כמה מפסיד אותו אדם אשר בוטח בזולתו. מה אתה בוטח בבני אדם? סיפרתי את זה עכשיו, באקו, שלשום, אתמול, כבר לא זוכר, אני לא יודע איפה אני נמצא כבר. אני כאילו לוחץ על מקום וזה... נוחת שם, לא יודע איך אפילו, השתבר שם מולד. איזה אחד נכנס לניתוח, אז האבא נכנס איתו. אז הוא אומר לנתח, נתח, אני... אסומך עליך, אה? בלי זה, אה? אז אומר לו, מנתח השני שהיה שם דתי, אומר לו, תיזהר, אל תסמוך עליו. אז אומר לו, למה? אומר לו, כי הרבה פעמים קרה שיש רפלקס למנתח באמצע. ועם סנטים אחד הוא יטעה, הלך הילד, סמוך רק עליו. אמר לו, אתה צודק. כמה אנשים נכנסו לחדר ניתוח ולא יצאו ממנו? או יצאו ממנו גרוע יותר מה שנכנסו. לא היד מרפא. השם נותן ליד לרפא, אתה תסמוך רק עליו. זה מה אומר רבנו באחיהם. ובאשר בוטח בקודשה בריחו ובאלוקיו, ומסיר ביטחונו מהזולת, מסיר את הביטחון מהזולת, אומר השם, הרי השם קבל עצמו לשים ידו עליך. אני אשמור עליך. אבל כשאתה אומר, זה ישמור עליי, זה יגן עליי, זה יעזור לי, זה יעזור לי, אומר השם, אתה הורדת את זה ממני? אז שהוא יעזור לך. בוא נראה איך הוא עוזר לך. אתם יודעים, אחד הפגיעות הכי קשות לאבא, זה שהבן שלו לא סומך עליו. הבן שלו אומר, אני סומך על השכן. אני, יש לי איזה מישהו שאני מכיר אותו, אני סומך עליו, הוא יעזור לי. הוא אומר, שאתה אומר לו, אני רוצה לעזור לך, אני. לא, לא, אתה לא תכל לעזור לי, אבא. אתה גם אין לך איך לעזור לי, אבא, אתה לא תבין אותי. אבל אני אבין אותך. תיזהר, אולי, אני אבא שלך, אני אעזור לך ואני אעזור לך מהלב שלי. אני יודע מה הכי טוב לך, אתה הבן שלי. זה שעזור לך בחוץ, יש לו אינטרס. אני, יש לי רק אינטרס שיהיה לך טוב, כפר עליך. כל החיים, אני נתתי לך, לא אתה לי. זה אם אתה, אם הוא עוזר, הוא יקרצה, אני כנראה ארצה משהו. ואז הוא אומר, לא, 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 אני סומך עליו, אני סומך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה זה אבא, אנחנו והוא. אתה לא סומך עליי? מה שעכשיו עשיתי, את לא סומכת עליי? את לא מבינה שעשיתי הכי טוב לך? את לא מבינה שעכשיו מה שמנעתי ממך, מנעתי בשבילך? לא מבינה את זה? את לא סומכת עליי? אין בה, אני אשאיר אותך לבני אדם, בוא נראה מה יצא מהם. את תתאכזבי בגדול. את עוד תחזרי עליי על ארבע. את עוד תעברי בחזרה. תתה, תתה, פאפי. פאפוש. ממוש. זה שיש עוד תקווה, יש עוד לאן לחזור. כי לקדוש ברוך הוא תמיד יש לאן לחזור. נאמן אני לקבל שווים.
אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחזיר את כולם. לכן אומר הרב, אם לא תפתח בקודש, בקדוש ברוך הוא ותפתח בזולת, יסיר הקדוש ברוך הוא ממך את ההשגחה שלו, ויניח אותך למי שבטחת בו. בטחת בו? אמרת, הוא יעזור, לא אני. הוא? לך אליו. בוא נראה אותך בלעדיי. שאין עונש גדול ביותר בעולם, אין עונש גדול יותר, משהקדוש ברוך הוא לא נותן לך זכות לקורא, לקרוא לו. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה את הנחש, הערמומי הזה. הוא בעצם עשה את כל הבלגן בעולם, הנחש הזה. חווה נהנשה, אדם נהנש, הנחש מה נהנש? שכל החיים יוכל האפר, כל דבר יהיה לו טעם של אפר ויוכל את האפר. מה הוא אוכל? עכשיו, אנחנו, קח אותנו, 10 דקות בלי משהו בפה, שעה בלי אוכל, בא לנו למות. אני התחלתי דיאטת ניקוי רעלים, רק פירות, אחרי 3 ימים נכנסתי למיטה, לא יצאתי שבוע. מה זה, נהייתי שבר כלי, הרגשתי כמו נרקומן בקריז, אני חייב בשר. מה קרה לי? מה? אני, לא הוא. בשר! כן. שיהיה דגים. אין, אתה משהו מיוחד כפרה עליך. אין, אתה... שם עדי אתה כוכב אמיתי אתה. אין, אין עליך בעולם, אין. הוא לא אוהב דגים, רק סלמון. זה חידוש באמא. אין עליך בעולם, אין. איזה מתוק הוא. הוציא אותי מהפרונט של השיעור, יאללה. אלון, אתה מבזות כפרה עליך, אה? אלה, אשתך מצד אחד, אתה מצד שני, איזה דבר שמור לה. תקשיב, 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 תקשיב. תקשיב, אהוב שלי, תקשיב. בן אדם, קח אותו כמה הם בלי חס שלום אוכל, בלי משהו? זה אין בן אדם. מה זה בן אדם? בן אדם מחייב ומזון. מה בן אדם? בן אדם בלי אוכל לא שווה כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, ומה הוא הניש את הנחש? שכל החיים יהיה לו אוכל, איפה שהוא לא ילך, יהיה לו אוכל. לא קר לו, לא צריך משכנתה, לא צריך שכירות, לצבוע את הקיר, לכלכו, תצבע לי לכבוד פסח. תביא את פסח השכן, באמא שלך. לא, אני לא יכולה, יש סימנים, סימנה טובה. סימנים זה טוב, הסימנים זה טוב. לא, אני זה, אני, לא, הנחש אין לו את כל זה, הוא לא מזיע כמוני. הוא תמיד נעים לו. אז במה הענשת אותו, אומר השם? במה הענשת אותו? אומר השם, הענשת אותו עונש הכי גדול. איזה עונש? שהוא אף פעם לא יצטרך אותי. אף פעם לא יצטרך אותי. אין לו זכות להרים את הראש שלה, להגיד לי, אבא, אני רעב. אבא, תעזור לי. הוא תמיד צבע. גם שהוא מרים את עצמו, הראש לא נופל למטה. אף פעם לא למעלה. הוא לא יכול להרים, אולי אני לא מרשה לו. זה עונש גדול. אם אדם לא צריך את השם, זה עונש גדול. סימן שהוא נחש. תזכרו את זה. כל החיים. חווה נהנשה. בצער תלדי בנים. אדם נהנש. בזיעת אפיך תאכל לחם. הנחש נהנש. על גחונך תלך. כל ימיך עפר יהיה המאכל שלך. שואלים רבותינו, לא הבנתי. חווה נהנשה, רואים את העונש. זה צער, זה קשה ללדת בדין. אדם נהנש, להביא פרנסה זה להזיע. הנחש במה הענשת אותו? איזה עונש קיבל הנחש? עונש אחד הוא קיבל. שיש לו הכל מהכל בעולם. הוא לא צריך אותי, אומר השם. הוא לא יכול לפנות אליי. הוא לא צריך לפנות אליי. וזה עונש הכי גדול בעולם. שלא נהיה נחשים. אז השם מאיר אותנו, מציק לנו, מחסיר מאיתנו, כדי שנצעק לו, אבא, אבא, אנחנו צריכים אותך, אבא. כי אין אהוב אצל הקדוש ברוך הוא שבנו קורא לו. ועוד קורא לו בשמו, אבינו, מלכנו. לכן צריך לדעת יסוד, אהובים שלי. צריך לדעת יסוד. אדם צריך לפתוח רק בקדוש ברוך הוא, אפילו יש לו כישרון, לא יתלה בכישרון שלו. אומר רבינו בכי, היה לי שכן, היה סופר סתם. כותב מזוזות.
יום אחד הוא אמר לו, דע לך, אתה הסופר סתם עם הכתיבה הכי יפה בעולם. אמר לו, איך אתה מסביר את זה? אמר לו, באלה הידיים, מכיר את זה? יורם גאון, 10 אצבעות לי יש, נכון זה? אמר לו, באלה הידיים, אמר לו, זה הידיים שלי? זה הכישרון. אומר רבנו בחיה, לא עברו ימים עד שעבר היה באיזה מקום וחתכו שם איזה משהו כמו מסור והעביר ידו ונחתכה ידו. אומר ואיבד את פרנסתו ואת כישרונותיו. שאל אותו רבנו, למה זה קרה לי? אמר לו, כי אתה אמרת שאין כמו הידיים שלי. אתה לא אמרת, השם נתן לי ידיים טובות. אתה חשבת שזה הידיים שלך. אתה חשבת שאתה חכם. אתה חשבת שאתה מבין. אתה עסקת. אתה קנית. לא השם. אז השם ייתן לך את מה שהוא הביא לך. כי אם אתה חושב שזה אתה, אתה תראה שאתה כלום. אם הבנת שזה השם, הוא ישיר לך את מה שנתן לך. היא המשוגע. לכן אומר שלמה המלך, אומר את התורה, לוקט חכמים בעורמם. אומר, אל תפתח לא בקריזמה שלך, ולא בכישורים שלך, ולא בקשרים שלך, כי זה יפיל אותך. לא, הוא יעזור לי, לא, הוא יעשה לי, הוא יסדר לי, הוא יקמבן לי, הוא יפיל אותך, יא משוגע. אתה תלך רק עם השם. אבא, רק אתה, אתה הקשרים, אתה הקומבינה היחידה שלי את הזה, אבא, זה אתה, רק איתך. הבוטח בהשם, חסד! יסובבהו. תפתח בי, אומר השם. אני אעשה שיהיה תמיד חסד סביבך, אבל תאמין בי. לא משנה מה אתה עובר. תאמין בי, אבא, זה לטובתי, אני יודע. אבא, אחרי השיעור אצל רונן שאולו והיום, אני יודע, זה לטובה. מדרש רבה כותב, על התרנגולת והאפרוח. אומר, התרנגולת עוזרת לאפרוח הקטן שלה, ויטל שמיה, עוזר התרנגולת, עוזרת? אמא עוזרת לאפרוח. לכו תראו תרנגולת שילדה עכשיו, תראו שאפרוח יצא ממנה. תראו איך היא עוזרת לה, איך היא משקה, איך היא מאכילה אותה, איך היא דואגת לה. אומר, בוא תראה את התרנגולת שגודלת, אומר המדרש רבה. התרנגולת, משהו לא מובן. שהאפרוח קטן, איך היא דואגת לאפרוח? איך היא עושה, איך היא מכסה, איך היא מנקה, איך היא מאכילה, איך היא משקה? פתאום האפרוח יום אחד גודל. בן פורת יוסף. וכשהוא גודל, הוא בא לאכול עם אמא שלו, מה היא עושה לו? זוז! מעיפה את האפרוח שלה. אומר מדרש רבה, לא מובן איך התרנגולת מעיפה את האפרוח שלה. עד כדי כך, שנותנת לו מכה ומסיתה אותו ממנה, אל תיגע לי במאכל שלי. אומרת הגמרא, מה, ככה מתנהגת אמא לתינוק שלה? לא, אומרת הגמרא, לא. כי האפרוח כבר גדל ויכול לדאוג לעצמו. שהוא יכול לדאוג לעצמו, אומרת האמא, אתה דואג לעצמך? אני לא אדאג לך. אומר השם, אתה התחלת להבין שאתה דואג לעצמך? אני לא אדאג לך. תמיד תהיה כמו תינוק, תגיד, אבא, רק אתה תדאג לי. אבא, רק אתה מאכיל אותי. אם אתה תהיה אצלי קטן כמו אפרוח, אני אדאג לך כל החיים. אבל אם אתה חושב שאתה כבר גדול, שאתה כבר מבין הכל, שאתה גברית, אתה מסוגל, אתה תומר, אומר השם, בוא נראה אותך, זוז. זוז. אתה כבר לא אפרוח? אתה כבר מרגיש שזה תרנגול? אני אשים לך תרנגול כפרות, יא משוגע. אני אשחטו אותך לפני הכיפורים. למה? שאתה מרגיש קטן והשם גדול, הוא יגדיל אותך. שאתה מרגיש גדול וכולם קטנים, השם יקטין אותך. תזכרו את זה. לעולם ירגיש אדם כאפרוח. תרגיש כמו אפרוח, אני קטן, אני לא מסוגל כלום, אבא. אני בלעדיך לא יודע איפה ללכת, אבא. מה אני בלעדיך? מה החיים שלי בלעדיך? מה? שמת אותי עכשיו הביתה, אתה יודע מה אתה עושה? ואתה לי ראש השנה להזיע כל ראש השנה. אתה יודע מה אתה עושה? אתה יודע איזה ראש השנה עברתי? חום עולה, יורד, זהה. הליכה להורים, אי, אל תבאס, אמא שלי, אני לא מרגיש את הרגליים. לא הרגשתי רגליים, הלכתי. איזה ראש שנה עברתי, איזה ימים עברתי. צמרמורות במיטה, לא יודע מה. מה, אמרתי לשם, אבא, אתה כנראה יודע מה אני עושה. כנראה שאם עכשיו הייתי באיזה בית כנסת, אני נכנס איזה אחד קצת לא במקום. היה אומר, אתם דתיים, משהו חרדים, משהו לא זה, ואני הייתי עושה לו זה, ועושה לו כזה, ואתה כנראה הצלת אותי משתבח שמו, לא יודע, אבא, לא יודע מה, אתה יודע שאני... אם היה נופל לאחד כזה כמו בדואר, שאומר לחרדים, אתם, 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 הייתי מחזיר אותו לרוסיה. הכל בהשגחה פרטית.
היה נופל עליי, אני הייתי יושב שם על הכיסא שותק? מה פתאום? אני אשמע ביזיון של השם, הרי הוא לא ביזה אותו, הוא ביזה את התורה שלו ואת היהדות שלו, הוא לא מכיר אותו אישית. תבזה אותי אישית, אני שותק. אבל אתה מבזה אותי כי אני שחור לבן? כי אני נראה לך חרדי? אתם ואתם ואתם ותותם ואתם ואתם, לי תגיד אתם ואני אשתוק? אתה תתחיל לדבר עברית. אתה נפלת על הקפקזי הלא נכון, קושקושון. והייתי גם עונה לו בקפקזית, בשפה צ'צ'נית. הייתי מוציא אותו מהדואר באהבה, עם חיבוק לשיניים הרוסיות שלו. הייתי נותן לו, שתבח שם עולם. מזל שלא ישבתי שם אני בדואר. מזל שאצלי בדואר אשתי הולכת. נפל. איזה מזל, איזה השתבח שם. מזל, למה נתחלתי להזיע שנזכרתי בסרטון הזה, השתבח שם עולם. אתם איתי, לא איבדתי את זה לרגע עם הסרטון רגע. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תרגיש גדול! למה שאתה מרגיש גדול ואתה מרגיש שאתה הכל יכול, אומר השם? יש הכל יכול אחד. אם אתה לקחת את התפקיד שלי, אתה כבר לא יכול. אני לא יכול איתך. לכן ירגיש אדם קטן תמיד כל ימי חייו. רבותיי, אני לא יודע... תודה, אהוב שלי. תודה שאתה תמיד דואג לי. אתה אהוב, אתה אהוב, אתה מתוק, אתה רותי מזיע. אני גם בחורף צריך אותך. גם בחורף אני מזיע. אני אדם יחיד בחורף שמזיע, שבת יאללה. אצל לי, אתה מביא לי סרטונים כאלה, אתה לא יודע, אני מזיע מהסרטונים האלה. מה הצדיק שלי? לא, לא כפר עליך, אני מסודר. אתה עם הסלמון, לא? כן. בסדר. אני של משקפיים, לא זיהיתי אותך. ככה, תבוא אליי יום אחד בעזרת השם לי נדר, אני אכן לך שיפודים סלמון ככה של ה... לא, שיפודים, ככה כתוב זה, לא שלא הוא מהדואר, אל תדאג, משהו מפנה. לא, כפרה לך, תודה. איזה קהל מבית דגן, ואמא, אתם קהל משוגע, אתם. מה זה, יש פה חצי אור יהודה פה, מה קרה לך? אור יהודה, באמת, אני מבין אותך. תודה, נשמה, תודה. נגיע, נגיע. הוא מזמין אותי למה, לעיר שנמצא בה הכי הרבה, שאתה אומר שם אולי. אבל באור יהודה אף פעם לא ראיתי אותך באור יהודה. לא ראיתי אותך אף פעם באור יהודה. בשיעור שלי. כן. אני מראה לך בפייסבוק. דבר כפרה עליך, אתה מהפייסבוק. אני כל לילה צופה בלילה, אני לא יושן בלילות, אני אראות אותך. כפרה עליך, אתה מפחיד אותי שאתה יושן איתי בלילה. שלא יבינו פה לא נכון, כפרה עליך, רבותיי. הוא יושן איתי בטלפון, אני לא שם פיזית, כפרה עליך. לא, שלא תבינו, אני אנטיה, שלי, אני לא... הוא אומר לי, אני איתך בלילה, אני... רבותיי, לא לטעות, אני לא איתו בלילה. לא, לא כפר עליך, אני... נהייתי אדום, אמרתי לי, אני איתך בלילה, לא קרה לי. אני צריך עוד מה קרה לך. לא כפר עליך. אבל איך השיעורים בלילה? וואו. כן? כן? לא קם בבוקר. שימח... אני אוהב אותך, אני אוהב... אתה שימחת אותי. רגע, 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 לכבודך. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה. מפז יקר, הזקה ובר, הזקה ובר. מפז יקר, הזקה ובר, הזקה ובר. מה הצדיק שלי מיורד מהפייסבוק? מה הצדיק שלי? מה? שם, שם, אני רוצה אותך מולי, שם. מה? תודה, מותק, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. למה אתה בוכה? בוא אליי, בוא אליי. אה, הוא שלי. אתה בסדר? למה אתה רועד? הכל בסדר? חיים שלי, אתה בסדר? אתה צריך אותי? כן? נדבר אחרי השיעור? כן? טוב, מותק, שתירגע. כך, כך. זה בשבילך, כך. איפה? אתה מתוק אתה. אתה בסדר חיים שלי? השם ידי סלמון עליי. אני כבס מביא, לא קרלמון, כבס גדול. חשבתי כבס. צמדונים.
איפה הייתי? אני לא זוכר. טוב שהשיעור רשום. אלון, אתה יודע, הכי טוב זה שיעור כזה. אתה יודע מה אתה מצפה בשיעור הזה, שאתה אומר שם עולה. מי שלא בא לשיעורי תורה, כמה הוא מפסיד. כמה הוא מפסיד חוויות, כמה הוא מפסיד אור. יש פה כמה כאלה שבאים פעם באף פעם. כמה הם מפסידים, כמה הם מפסידים. התורה הזאת עושה לך בלב מתוק. אני אמרתי את זה לבן שמי אלף פעם, כן? אישי כפר עלה פה, שהוא ככה קרוב אליי הרבה שנים. יוסף צ'יק, שהוא קרוב אליי הרבה שנים. היום ברוך השם יש לנו את רון, את אלון, שככה איתנו, ברוך השם. אבל יש פה את בן שמי, שהוא הבן אדם, אני חושב, חיים שלי בלב, האיש הזה, זה אהבת חיי, זה... לפעמים אני לא יודע, הוא האישה, אני לא יודע מה, לא יודעת מי אני... לא, אביטל כפר, אביטל זה משלנו, אביטל. אין דעת, אל תדאג, שבת שנהיה ביחד, אני אסדר את זה, אל תדאג. אני רק רוצה להגיד לכם, שתדעו לכם, אני אמרתי את זה לבן שמי אלף פעם, ברגעים הכי קשים שלי בחיים, שעברתי דברים שלא פשוטים, מה שהציל אותי זה שנכנסתי לשיעור תורה. נכנסתי לשיעור תורה, השם עדי, הנה הילדים שלי יודעים את זה. הייתי נכנס לשיעור תורה, נכנס עם דמעות באוטו, סיפרתי לך את זה בשבת, אביטל. הייתי נכנס עם דמעות באוטו, נכנס לשיעור, רואה את האנשים מהאהבה שהקהל נתן לי, היו משתלים לי הפנים. הייתי מתיישב לדרוש את השיעור, הייתי רואה את הקהל, שמח, צוחק, נותן בראש, אומר, והייתי יוצא מהשיעור, גן עדן, עולם אחר. שתבח שם הולד. קהל קדוש בית דגן, מדרש רבה כותב, תזכור את זה, לעולם אל תרגיש אדם גדול ורם ומעל כולם, כי הקדוש ברוך הוא יקטין אותך. תרגיש קטן, תהיה שפל, תשפיל את עצמך, תרגיש אבא אני כלום בלעדיך, השם ירים אותך. אומר דוד המלך, כולם חושבים שדוד כתב רק את תהילים, אבל דוד המלך יש לו ספר שהוא כתב אותו, שזה ספר הספרים. תראו, בהקדמה של ספר פרקי שירה, כתוב שדוד המלך כתב את פרקי שירה ששרתה עליו רוח הקודש. יש ספר לדוד המלך, נקרא פרקי שירה. יש אותו היום עם תמונות והפסוק ששם הוא מדבר. על... כן, משהו מדהים. דוד ידע מה החיות מדברות, מה כל פסוק בתורה שייך לאיזה חיה ובהמה ועוף השדה. ושם כתוב, איך דוד מפאר את כולם שהם שרים לקדוש ברוך הוא. זה שר להשם את זה, וזה אומר להשם את זה, וזה אומר את זה. ואפרופו סלמון, דוד המלך אומר, יש שני סוגי אבז בעולם. למי שאוהב כבד אבז, אז יש אבז הבית ויש אבז הבר. מה ההבדל בין שני אבזים? זה שני אחים. רק אבז הבית גודל אצלך בבית. אצלך בגינה, בחצר. האבזון, נילס, גודל שם אצלך. והאבז הבר, הוא גודל בבר, במדבר, בחוץ. ויום אחד, ככה מספר דוד המלך, אומרת התורה הקדושה, יום אחד, אבז הבר בא בקינטור, אמר, לא הבנתי, אני והוא אחים. למה אני צריך לצעוק להשם, לחפש אוכל בפחים, בחול, במדבר, לחפש טרף? ואח שלי, המפונה כזה, קם בבוקר, עושים לו ביצים, חביתורטי, חלומי, סלט בלי חלומי, חלום בלי סלט, סלט בלי חלום, אוכל. סירלת ירקות, פרש, יודע מה, קפה קפה, מאדרין. למה אח שלי מתפנק? עושים לו מסאז' בכפות רגליים, עושים לו קצת בגב, למה אח שלי מפונק? הכל טוב, ואני אח שלו. אין לי כלום, זה פר. אח שלי הכל, אני כלום, זה פר. צעק לקדוש ברוך הוא. ויום אחד אמר, אני חייב תשובה. מה אמר, איפה אני שאלת, איפה אני שאלת, מאיפה אני אקבל תשובה? אני אחלה אח שלי. אומר המדרש, הלך אבז הבר לאבז הבית. לאחיו, אמר לו, בא אליו, הלך דרך ארוכה, איך שהוא מתקרב לגדר, בא לשאול אותו. אמר, אני שאלת את השאלה. איך
ריח שמתקרב לגדר אחיו, לבית שבו גודל אחיו, המפונק שיש לו הכל. איך שמתקרב לאותו בית רואה את אח שלו האבז על המנגל. אבל הבית שלו עשה ממנו כבד אבז. מולארד, חזה אבז. מיד עשה פרסה והלך, אומר המדרש. ואמר אבז הבר, ארור הגבר, אשר יבטח בבני אדם. וברוך הגבר מי שבוטח בהשם. אמר אח שלי לא היה צריך טובות של השם. הוא שמח על בני אדם. אבל הם פינקו אותו, עשו לו, נתנו לו, היו איתו, אה? פינקו, פינוקי, עמוקי, מה, חלומי, בבובי, אה, בתומי, אה? ובסוף שמו אותו על המנגל! למה? פיתמו אותו בשבילהם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מפתם אותך, אני לא מפנק אותך, אני קצת מקשה עליך. אבל אתה תחיה. אח שלך שמח עליהם, בסוף שמו אותו על המנגל. אתה תסמוך עליי ותמשיך לחיות, תמשיך ללכת, תמשיך לאכול, תשתוק, תגיד תודה. אומר דוד המלך, אבז הבר מה אומר? ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. אבז הבית, מה נאמר עליו? ארור הגבר. אומרת התורה, אתה מקנה במי שחי טוב. את מקנה במי שהתחתנה לפנייך. למה התחתנה לפניי? מה, אתה יותר טוב ממני? לא אומר השם. לך יש ייעוד אחר. לך מחכה משהו אחר. לך אני מביא משהו אחר. לך אני מביא משהו יותר טוב שמתאים לך. בזמן שלך, עם האחד שלך, שהוא יהיה רק איתך. תמתיני, שתקי. אל תשאלי שאלות. כן, אבל מה אני עשיתי שלי קרה ככה? מה עשיתי שלי קרה ככה? מה עשיתי שאצלי קרה ככה? היום, בחור שמסדר חלונות, מתקין חלונות, לא רוצה להגיד את השם שלו. נפל לי החלון, טריס בסלון, נפל, ככה, אי אפשר להרים לו, צריך עכשיו להביא מישהו מתקין. אמרתי, אתה יכול לבוא, מתי שאתה יכול לבוא, תבוא חיים שלי. אמר לי, מתי שאני אעבור, אני אעבור. עברו יומיים. היום סתם, אין סתם, התקשרתי אליו, פלוני, מה נשמע? יש מצב, אתה שולח לי מישהו, מה אמר לי? רבנו, אני דקה אצלך. אמרתי לו, מה? אבל כן, הבן שלי שבר רגל בקט רגל. היינו בבית חולים רמב״ם, מי הילד, אני בדרך חזרה, אני עכשיו עובר את אור עקיבא. דקה אני אצלך. הגיע אליי, תקשיבו. לא היה לי בבית מברג ומברגה, כי הכל אצל הבן שלי ליאור, כי הוא עכשיו התחתן והוא הרכיב לעצמו את המזנון והשולחן של הסלון. אז אין לי אפילו כלי להביא לו. הוא אומר לי, מה אני אעשה? תראו מה זה. הוא בכלל נתניאתי. הוא אומר לי, אתה יודע שאבא שלי גר פה ואח שלי גר פה? אמרתי לו, מה אתה אומר? תולך להביא מברג. אשתו בזמן הזה נשארת איתי ועם האישה לבד, שלושתנו. והוא עד שהגיע, הוא אומר, חיפשתי אצלהם את המברג חצי שעה. חיפשתי מברג, מצאתי מברג אחד פשוט. חזר, סידר. יצא, הלך, נשיקות. אבל איך היא התחזקה? עד כדי כך שהוא אמר לי משפט, כל הסיבוב הזה של הבן נפל, רמב״ם, הלא, חזור היה בשביל החצי שעה שאני אדבר עם אשתו. אמרתי להם איזה מה שאמרתי, תקשיבי לי. אני שמעתי אותך איך את מדברת. אם תמשיכי לדבר ככה, הילדים שלך ידברו יותר גרוע. אמרתי, אתה לא יודע מה אתה אומר. יש לי 5 ילדים, הם מדברים יותר גרוע ממני. הבן הזה ככה, הבן הגדול ככה, הבן הזה ככה. אמרתי, התורה כותבת, כל מי שמנבל את הפה שלו וככה וזה וזה וזה. אתה לא יודע מה עשית לי, אמרה לי. אתה לא יודע מה עשית לי. יש לה אחות שלומדת אצל הרבנית חנה וקנין, שזה הדבסט של הרבניות. האם יש הרבה חרטה, מלא איכס. אבל יש את הקדושות. יש את הקדושות, יש קדושות, אני אומר לכם. יש קדושות בישראל. הרבנית חנה וקנין זה ואת עלית על כולנה בקדושות שבנשות ישראל. אז היא אומרת, אחותי הולכת לשם ואני לא, כי קצת... אז האישה אמרה לה, מה היא קצת? היא קצת עושה ממך להיות אישה יותר טובה לבעלך, שבעלך יהיה מלך, זה מה שהיא עושה. כן, זה... היא אומרת לה, ומה רע בזה? אני עושה את בעלי מלך, הוא עושה אותי מלכה, מה הבעיה? יום שלישי הבא, את באה איתי. היא אומרת לה, אחותי שנים הולכת אליה, אומרת לי, תבואי, אני לא הולכת. אבל אחרי השיחה עם הרב, אחרי השיחה איתך, אני אבוא. אמרתי לה, היה שווה לך את כל הסיבוב הזה, כדי שתקבלי את מה שאמרתי לך, ותלכי לשיעורים של הרבנית חנה וקנין בנתניה, יום שלישי בשעה 9.
כל עוד היא חיה, צריך לנצל את הימים האלה עד 120 מה שמיתן לה. צריך לנצל את הימים האלה שהיא חיה, מלמד בנות ישראל להיות בנות, להיות נשים, להיות אשת חיל. מטורף. מי היה נותן לי באיזה סיבוב לשבת איתה חצי שעה לדבר איתה? מאיפה יש לי את הזמן הזה? איך זה הסתובב שהוא עלה אחיו עם אברג? למה? היא הייתה צריכה לשמוע את המשפט הזה שאמרתי לה. היא קיבלה על עצמה, זהו. אין סתם בעולם. אין סתם בעולם. סיפרתי לכם, יש לי בחור אחד, השתבח שמו לעד מהצפון. שנים לא מצא זיווג. יום אחד היה לו פנצ'ר, נכנס לתחנת דלק, נתקע. נשאר וזה ולא וזה, ויום אחד מישהי בא וזה, פתאום הוא יוצא. מסתכל, אומר לה, מה, את בוקר זה, את מהבית ספר. 20 ומה שנה לא נפגשו. התחתנו, יש להם 5 ילדים היום. איזה פאנצ'ר, אה? איזה פאנצ'ר. מסכן, אתה סובל כפרה עליך. איזה פאנצ'ר. זה הפאנצ'ר הכי מבורך בעולם. אם אולי היה אין פאנצ'ר, אולי היה נתקע, אולי היה יוצא ככה מהשם סיגריה, אולי היה מקלל חצי כדור. אבל מה הוא אמר לי? גם שנתקעתי אמרתי כנראה שזה לטובה. ראה אותה, אחרי 5 חודשים התחתנו. בגיל מאוחר, אבא ל5 ילדים, מפנצ'ר. השם עושה לטובה, השאלה אם אתה מבין את זה, זהו. אם תחיה ככה, גם מה שקשה לך קל. לא תחיה ככה, גם מה שקל יהיה לך קשה. מי שחי באמונה, מה שקל לו, נשאר קל לו, יותר קל לו, ומה שקשה לו, קל לו. אבל מי שלא חי ככה, מה שקל לו, לא קל לו, ומה שקשה לו, קשה לו. הכל קשה לו. לכן אומר הקדוש ברוך הוא אומר, אני מאכילך ואני מקימך, אני מרימך ואני נותן לך להלך בדרך. ותסמוך עליי שאני יודע לאן ללכת, אני יודע לאן להוליך אותך. אני יודע. שים מבטחה, שים את המבטח שלך בי. אתה, תבוא להיכל, תבוא להיכל. תגיד, אבא, הריני בוטח בך בכל ליבי ובכל נפשי, בכל מאודי. שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך בכל בבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אבא, אני אהב אותך, אני יודע שאתה עושה לטובתי. אבא, זהו, אני לא כפוי טובה יותר. יכל לקרות לי הרבה יותר רע, אני פשוט לא... אני כפוי טובה, אבא. אני כפוי טובה. הייתה אישה נכנסה לרשבי זה, אני לא זוכר מי זה היה, אחד התנאים. אמרה לו, למה אני לא מתפקד? למה אני לא בהיריון? למה אני הריון? למה אין לי ילדים? אמר לה, יהיה, בעזרת השם. אחרי איזה 20 ומשהו שנה, התעברה. 20 ומשהו שנה התעברה. אמר לה אחד, אני לא זוכר מי זה היה, אמר לה, המדרש מביא, אמר לה, דילך, הייתה גזרה. משמיים, שכל הבנים שלך היו צריכים להיפטר במיטה משונה. והקדוש ברוך הוא ידע שלא תעמדי בצער הזה, לכן חיכה איתך ואילך ילד, שהוא זה שיקבור אותך, את לא תקברי אותו. אם את היית קוברת את הילדים, היית מתה. השם אמר לך, כי אני אביא לך ילד, שאת תמותי, הוא יקבור אותך, לא את אותו. תמתיני. אתה יודע מה השם עושה איתך? אתה לא יודע. אתה צריך לדעת דבר אחד, הוא עושה לטובה. איך אמרתי היום למישהו? לרב לירן? אמרתי, רב לירן, דע לך בחיים גיליתי שלא הכל טוב. שלא ישקרו לך, לא הכל טוב. אבל הכל לטובה. הכל לטובה. הכל לטובה, רון האהוב שלי. שהדמעות האלה שלך היו דמעות של אושר האהוב שלי. אני אוהב אותך, אתה לב גדול אתה. אשתך צדיקה, אשתך אישה טובה. שמור עליה. שיהיה לכם זוגיות טובה ואושר גדול. ובשורות טובות ישועות ונחמות. גמול עליי, אנא וגמול עליי נפשי. תהיה כמו תינוק, אבא, תרחם עליי. אבא, תאכיל אותי. תראו תינוק איזה כיף לו. ישר שמים לו מוצאת. מטרנה. משחקים איתו.
נערים אותו. קבל כל מה שהוא רוצה. למה? אומר המדרש, הוא לא בוכה לאמא. הוא בוכה להשם. אז מה עושה השם? אומר לאמא, תשמיע אותו, תעשי מה שאני אומר לך, בואי. תראה דינו קטן, גודל, כבר אוכל ספגטי, הוא לא אוכל לבד. אמא שלו, מטוש, תפתח את הפה. הוא יושב לך מבסוט, לא עושה כלום. עשה צרכים, אמא שלו מחליפה לו, שוטפת אותו, מקלחת אותו. לא צריך שירותים, לא צריך זה, לא, מבסוט. אומר השם, גם אתה יכול להיות מבסוט כמו תינוק. איך? תרגיש תינוק. תהיה קטן. תפסיק להרגיש, אני גדול, אני משהו. אתה לא, אתה כלום. תרגיש ככה? אתה תהיה מפגר. ראיתם פעם יונה אוכלת? פעם יצא לכם לראות יונה שאוכלת? יצא לכם? אומר המדרש, תבדקו את זה. יונה שאוכלת מרימה את הראש ואז חוזרת. היא עכשיו אוכלת, תראו את היונה, היא אוכלת, היא מרימה את הראש וחוזרת לאכול. אכלה, מרימה את הראש, חוזרת לאכול. אומר המדרש, אחתי יונתי. יונתי תמתי. למה? אומר, אני הכי אוהב את היונה. גם שנוח היה צריך לסמוך על מישהו, הוא שמח על היונה. למה? אומר השם, כי היונה סומכת רק על השם. אז נוח סומך רק על היונה. ותלמד מהיונה שיש לו אוכל בצלחת, אבל היא אומרת תודה להשם. אף פעם לא יחסר ליונה אוכל, אף פעם לא תשמע יונה רעבה. יונה תמיד צבעה. למה יש לו אוכל בצלחת? אבל היא מרימה את הראש, מרימה את הראש לשמיים. אבא, זה ממך. אבא, אני עכשיו לא מרגיש טוב, כי אם הייתי מרגיש טוב ונוסע, לא יודע אם הייתי חוזר הביתה היום. אבא, אני קצת עובר עליי קצת ימים לא קלים, אבל יכלתי לעבור דברים יותר קשים, אבא. סיפרתי את זה לפני... אתמול או שלשום, בשיעור לא מצולם. היי, יש חייל אחד, יש לו כיבוד הורים מטורף, בן שמעיה, בוא תקשיב, כמו שלך לאבא שלך, כל מה אבא שלך אומר לך קדוש. אה, קרמלה. אבא שלו נהיה חולה, לא הרגיש טוב. הוא אדם מאמין, התחיל לחזור בתשובה. אמיתי מהחיים, ממה, אני מספר, אני מספר אמני מהחיים. הוא בא, שאל אותי שאלה. הוא מהצפון. איש צבא שתבח שמו לעד, מכאלה שאני אוהב שמורידים ראשים למי שצריך, כן? שתבח שמו לעד, כן. אם הוא מראה לי תמונות של ביצועים, אני מתענג עליהם, אני פורט יוסף, באמת. יש דם שכיף לפעמים לראות, כן? לא משנה. כן, מהמבצעים שהם עושים, איזה כיף, זה שתבח שמו לעד. אני מטורף על החיילים שלנו, ועליו אני אוהב. תראה סיפור. זה לא משמח אותי, כן, אבל בוא תשמע. והוא משתף אותי שיום אחד אבא שלו חלם, והוא לא הבין למה, והוא ביקש מהצבא להיות עם אבא שלו, והצבא אישר לו להיות עם אבא שלו. ובאותו יום, שבשבוע הזה שהוא היה עם אבא שלו במיטה והצבא אישר לו, הוא מספר לי שבאותו שבוע הרכב שהוא היה צריך להיות בו, עבר תאונה קטלנית, לפני לא מזמן, לפני כמה זמן, היה תאונה קטלנית של רכב צבאי. והוא בדרך כלל יושב מקדימה. בדרך כלל יושב מקדימה ליד הנהג. זה שישב מקדימה לנהג היום, פצוע קשה, כנראה נכה. הוא אומר, תראה השם עשה, השם מושיב את אבא שלי בחולי, שאני אכבד את אבא שלי ואישאר איתו. כשאני שאלתי את השם, למה אבא שלי חולה, מה אבא שלי עשה רע, אבא שלי אדם טוב? השם פשוט ענה לי שאבא שלך לא עשה רע, אתה עשית טוב. אני פשוט רוצה לשמור עליך. איך אני שומר עליך? שמתי את אבא שלך בית חולים שבועיים, זהו. זה מה שעשיתי. אתה לא הבנת את זה. הוא הבין את זה לבד. אם לא נחיה ככה ונאמין ככה, אנחנו מסכנים. סליחה שאני אומר את זה, אנחנו מסכנים. אנחנו אנשים שצריכים הרבה רחמים. לחיות את השיעור הזה, זה מה אני מבקש מכם. לחיות את השיעור הזה. השעה הזאת, אני חושב שזה החיסון הכי טוב שיש לאדם. זה הזריקת עידוד. זה החיסון הכי טוב שיש לבן אדם, זה השעה הזאת. שעה של להכניס בלב אמונה. אמונה
דרשתי. דרוש אמונה. תדבר אמונה. חיה אמונה. היום פגשתי אדם שהולך לבית סוהר. יושב שנה וחצי. שאלו אותי, העורך דין שלו שאל אותי, תגיד, מה אתה יכול להגיד לשופטים אחרי כמה דקות של עדות עליו, עדות אופי? אמרתי לשופטים דבר אחד, אני מבקש משלושתכם, כבוד השופטים, שתרחמו עליו כמו שאני עד לזה שהוא ריחם על הרבה אנשים באור יהודה. האיש הזה ריחם על הרבה אנשים. אני בעיניים ראיתי איך למי שכואב הוא עוזר לו. הוא רחמן, לא יודע איך הוא הגיע לזה. אין לי מושג מה הוא עושה פה. ממכם אני מבקש שתרחמו עליו כמו שאני זוכר כמה הוא ריחם על כולנו. זהו. עכשיו, למה אני אומר לכם עליו? הוא הולך לבית האסורים. אומרת התורה לסיום השיעור הזה, יוסף הצדיק יורד לבית הסוהר. ובבית סוהר הוא נהיה השר של בית הסוהר. הוא נהיה אני ראש השבס. בבית הסוהר. והשם איתו בבית הסוהר, וכל אשר עושה מצליח. הוא גם אסיר וגם אסר. למה? הוא אומר, כי הוא לקח את הקדוש ברוך הוא איתו לכל מקום. אבא אמר ככה, אבא אני בבית סוהר? כי אתה יודע למה אני בבית סוהר. אבא אני בבית סוהר ואני יודע שאתה עושה הכי טוב בשבילי, אמר יוסף הצדיק. ובסוף יצא מזה טוב. מלך יוסף על כולם. הייתה סיבה לזה. הייתה סיבה לזה. למה? הוא לא אמר למה שמת אותי כאן. מה עשיתי שמגיע לי? אבא, יש סיבה שאני פה? ואני רוצה לשבח אותך שאתה יודע מה אתה עושה. הגדיל אותו הקדוש ברוך הוא להיות מלך. מי ממליך אותו? פרו. פוטיפר. אומר לו יוסף, אתה תהיה מלך. למה? כי כשהיית למטה, הרגשת למעלה? בוא תהיה למעלה. מגיע לך. היית בקרקעים, עם העמקים קראתי לך השם, הרגשת את השם תמיד. אומר השם, בוא תרגיש את החיבוק שלי עכשיו, עכשיו תרגיש את החיבוק שלי. בוא. זה, דע לך, אתה רוצה לפתח פטנט, אקזיט? תפתח פטנט אחד. לדעת הכל ממנו. זה הפטנט הכי טוב. כל מה שכל אחד אתה מחייך. נכון? היום יש מכשירים, מגנט. מתמגנט, נכון? הלוואי נתמגנט הקדוש ברוך הוא. אהובים שלי, בית דגן, איזה כיף היה איתכם. איזה כיף היה איתכם. נהניתי מכל רגע איתכם. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולנו. בכל הברכות שבתורה. תמיד נעשה ונצליח. אור בוזגלו המתוק הזה שהזמין אותי לפה. השם יברך אותו בעזרת השם. בכל הברכות שבתורה. ייתן לך כמו הלב שלך. כשם שזיכית את כולנו פה לשיעור תורה כזה מתוק באמונה. השם יזכה אותך לחיות אמונה. לחוש אמונה. לפתוח בהשם תמיד. והשם לא יחסרים לך שום דבר. והחיוך של פניך יהיה עד 120. עד יום אותך וגם לאחר מכן אמן. קהל קדוש בית דגן, תודה שבאתם והייתם. שלושה דברים לפני שאנחנו יוצאים. השיעור הזה, תכף אני אקדיש אותו, את כל ההקדשות שיש פה. אני תכף אקדיש הכל. אבל לפני שנצא, שלושה דברים. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לבית דגן, או לכל עיר שאתם גרים בה, בכל נושא שאתבקש, או כמו היום שבחרתי, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעורים זה 052-977-1033. אני אחזור. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת, למדרשייה, לכולל, לבית שלו הפרטי, לאן שאתם רוצים. מספר להזמנת שיעורים זה 052-977-1033. דבר שני, יש לי הרבה שיעורים באזור שלכם, בית דגן, אור יהודה. אז מלא מלא באזור שלכם, זה אזור מרכזי מאוד. יש לי הרבה שיעורים באזור של רדיוס של 10 קילומטר ממכם, 10 דקות נסיעה. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה באזור שהוא גר בו, בית דגן, או לא משנה איפה אתם גרים, פשוט. יום לפני או באותו יום תקבלו פלקט שנמצא בעיר שלכם,
לעשות פעולה, שתי פעולות פשוטות. לשמור את המספר שאתן לכם בזיכרון, אחרי ששמרתם לשלוח הודעה, צרפו אותי את השם שלכם ועיר. יצרפו אתכם. אתם תהיו מעודכנים תמיד איפה יש שיעור, תמיד בעיר שלכם. יש לי הרבה באור יהודה, זה 5 דקות ממכם. מלא שיעורים שם. ועוד אזורים. תהיו מעודכנים תמיד, תקשיבו לי, איך אומר הצדיק, אומר אדם, תוציאו טלפונים, תוציאו טלפונים ותרשמו את המספר. המספר הוא 050 לעדכונים, 63-222-63. אני אחזור, המספר לעדכונים זה 050-63-222-63. קהל קדוש, תודה שהייתם ונשארתם. דבר אחרון נוסף, יש חתן וקלה שעומדים להתחתן, הם רצו להתחתן בבית כנסת. לא הרשיתי לו להתחתן בבית כנסת, מה פתאום, אוי ואבוי, נעשה לו חתונה בן פרט יוסף. מי שרוצה לעזור לי, לחתן קלה שבעוד חודשיים בערך מתחתנים, שיהיה להם חתונה ולא יחסר להם כלום, מי שרוצה לעזור לי, יש פה ספר של האמא והבן, האמא בלי עין. סיפור שכל ילד חייב לשמוע, הורי וילדים ביחד, תקראו להם את זה. הם לא ישכחו את הסיפור הזה ואת הספר הזה. מי שיכול לתרום לחתן קלה 50 שקלים ויותר, יקבל מתנת הספר הזה שווה יותר. מי שיכול פה, יבוא לאוריאל, יתרום לחתן קלה, יקבל ספר במתנה. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש, כן, הביט להעברה של ביט זה רגע. המספר להעברה בביט, אבל לרשום בהערות חתן וקלה. רגע, אבל לרשום בהערות, אני אומר לכם, זה לרשום בהערה חתן וקלה בהערות לבית. 050 הבית, 90, 80, 989. אני אחזור, מספר של הבית לתרומות, לנזקקים, לארגון ואו לחתן קלה, לרשום שם חתן קלה זה 050, 90, 80, 989. קהל קדוש, זכות השיעור הזה להצלחת כל עם ישראל, ובפרט לזוהר אלי בן דליה, סער חיה בת שושנה בריאות הנפש והגוף, אליעזר שלומית ומשפחתו, ערן נתנאל ומשפחתו, יוסף חודרי ומשפחתו, יהושע זעברני ומשפחתו, רוני ומשפחתו, ראובן אברהמי ומשפחתו, תומר אחים ומשפחתו, אריה תורג'מן ומשפחתו, רונן בן לינה ומשפחתו, זיווג אגון ופרנסה, מרים גם טוב, גם טוב ומשפחתה, עדי מדני ומשפחתה, ולהתפלל שהקדוש ברוך הוא יהיה גם לרפואת רגינה בת ג'ולט לרפואתה והצלחה, חולת שהשם ירפא אותה מהמחלה. והשיעור הזה יהיה מוקדש גם לרב מיכאל וקנין, הרב של יוקנה המלית. או וואה, ממה? דום לב. איי, החיסונים האלה, אני מקווה שזה לא, אבל החיסונים האלה גמרו את כולם. קהל קדוש, מה? קראתי את שניהם, כן. אמן ואמן. קהל קדוש, בית דגן, מי שרוצה לתרום לחתן קלה ולעזור, כדי שאנחנו לא נצטרך לעולם, בזכות שנעזור לא נזדקק למתות בשר ודם ולא די על ועתם, רק לקדוש ברוך הוא. מקווה שהתחזקנו. שיש שנה טובה וחתימה טובה. ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.